אורית, אני רוצה לשאול אותך שאלה. מהניסיון שלך, ובאמת עכשיו תסתכלי קדימה, לא אחורה, אומר חבר הכנסת קבל, מדבר על מחירי חשמל גבוהים. הכל זה הערכות. זה יכול להיות מ-0 עד מיליון. איך מהניסיון שלך התפתח כל הסיפור הזה? של המחירים, בסופו של דבר, מה אנחנו הצרכנים נשלם? נאמרו כאן הרבה דברים, והרבה דברים הוצגו כעובדות על ידי שאול. אני רוצה לעשות קצת סדר בדברים שהם קונצנזוס. אולי נרד גם מהמילה עובדות. שנייה. כל אחד מציג את עמדתו. בואו, המילה עובדות, אנחנו נשים אותה רגע בצד. בכל זאת אני רוצה לשים כמה עובדות על השולחן. הבעיה העיקרית בנושא של המחיר שישלמו התעשייה והציבור על הגז, היא קשורה לדבר אחד שאנחנו ברשות החשמל, בתקופה שאני ניהלתי אותה, הדגשנו כל הזמן. הבעיה היא בעצם התפתחות המחירים. לקחת את המחיר ביום חתימת החוזה ולהתעלם מזה שהוא צמוד במשך 15 שנה למדד המחירים לצרכן האמריקאי פלוס אחוז כל שנה, 8 שנים, ואחרי זה CPI מינוס אחוז כל שנה, זוהי הצמדה שאין לה אח ורע בעולם. ולדעת היום, כמו שהשמש זורחת, שאנחנו נתעורר כציבור, כמשק חשמל, ואנחנו בשנת 2020 נפגוש מחירים של מעל $7 ומעל $7.5, בעצם יצר כאן בעיה, ההצמדה הזו יצרה בעיה שבעצם מחירי הגז במדינת ישראל נכנסו לבועה שלא מתכתבת עם המגמות העולמיות. Okay. עכשיו, מבחינת ההבנה שלי, אני רוצה לסיים את ההסבר. לא הפרעתי. מבחינת אמרתי, אוקיי. Okay. אמרת לי כשדיברנו, אז אני רגישה לעיניים שלך, אמרת לי כשאני אעשה ככה. זה טוב, זה טוב. בסדר. אז אני מנסה להרגיש אותך. אבל חשוב מאוד להסביר את הנקודה הזאת. העמדות המקצועיות של הרגולטור לא היו ללכת ולהתחיל לעשות פיקוח שמבוסס על השקעות פלוס צועה כדי באמת לא להרתיע את המשך פיתוח משק החשמל. כל מה שיתרענו כנגדו הוא לצערי מה שמתרחש עכשיו בדיוק. מה יקרה אם מחר המגמות העולמיות בעצם יוצרות הוזלה משמעותית של מחירי גז בעולם, ומפעלים כמו פז, כמו בזה, כמו פניציה, כמו עוד הרבה מפעלים שהם תלויי ומוטי שוק עולמי שצריכים להתחרה עם מפעלים אחרים או עם מוצרים שמיובאים או בעולם, בעצם מאבדים את היתרון התחרותי שלהם, כי גם אצלם מחירי הגז שלהם פעם אחת לחלק מהשחקנים בחשמל זה צמוד מדד, אבל גם למפעלים האלה יש מחירי מינימום מאוד מאוד מסוימים שעומדים על כמעט $5 שמקשים עליהם להתחרות. עכשיו בנושא הזה לא טיפלו, צריך להבין. ואנחנו עכשיו, ואני רוצה פה לתקן את שאול, זה לא תרחיש עתידי, זה עכשיו המצב. הוא פשוט קרה הרבה יותר מהר ממה שאפילו אני תיארתי לעצמי. עכשיו, השנים שלהם דיבר מר אבו בשנת 2014 או בשנים אחרות, אלא היו שנים שבהם הגז היה יותר, בצורה משמעותית, סליחה, מזות היה יותר יקר מהגז. סליחה שאני קוטע אותך, אני רוצה להבין. האם לפגישתך, אורית, רגע, אני רוצה... עוד משפט, לא, סליחה. אני רוצה רק שתחדדי שנבין. החידוד הוא כזה. הסכמי הגז שאנחנו ראינו לפני שתמר הפכה למונופול, היו צמודי דלקים בעולם, היו צמודים לנפט עם כל מיני גורמים מרסנים. לשם ההמחשה עם ה-LOI למכירת חשמל שהוחלף בין חברת חשמל לתמר, לפני שהיא נהייתה מונופול, היה בתוקף היום, המחיר של הגז היום לייצור חשמל היה $4 ולא $6. שחברת חשמל משלמת עליו היום. עכשיו, מה אני מנסה לומר בזה? יש כאן עניין שכשמסתכלים במבט לעתיד, צריך לקחת תרחיש שההוזלה העולמית של מחירי גז היא לא תופעה חולפת. אם אכן יש צפי של עודף גז, של הרבה היצע של גז, של מחירי גז שמתחילים להתנתק ממגמות של נפט, וגם את זה אנחנו שומעים, בסדר? עוד פעם, הדברים האלה מאוד נזילים. צריך לוודא שלא נמצא במשק שלם שבעצם מתנהג מלאכותית ולוקח מחיר של תשומה כלכלית שנועדה לרווחה, לפיתוח, לצמיחה, והופך את הברכה הזאת למשהו שיפגע בתחרותיות של המשק. עכשיו, הדבר הזה בקשר לתעשייה קורה עכשיו. זה עכשיו המציאות okay. מבחינת המחירים. וחייבים שנייה אחת. וחייבים להידרש לעניין הזה, ואני חושבת שכאן צריך לשים לקח מסוים על השולחן.
והלקח הוא לעתיד כממשלה בהתחברות למה שדרור דיבר קודם בפתח הדברים, שהוא אמר דברים מאוד מאוד נכונים. ממשלה צריכה לחזור אחורה ולבדוק את הצעדים שלה לאור העובדה שיש מולה מונופול. כי בסוף מונופול כולנו לומדים בשיעור ראשון בכלכלה, המאפיין העיקרי שלו זה שהוא יש לו את החירות המוחלטת לקבוע את המחיר. אלא אם כן משתמשים בסעיף הידוע שאף אחד לא משתמש בו משום מה. רגע, ולכן כשממשלה, למשל, אני הייתי מדמה, הממשלה חוזרת אחורה ורואה, עשינו שישינסקי, בוא נוודא שהדבר הזה לא יתגלגל בריבית דריבית לציבור. ברשותך אורית, ניתן רגע לשאול תגובה קצרה. כי מה שאומרת בעצם אורית, ואמר את זה קודם דרור, זה בעצם מה אתה כמנכ״ל המשרד או אתם כקובעי המדיניות יכולים להבטיח לנו הציבור שאכן יעשה או ילמד הלקח, ובאמת לא בקטע רע אלא בקטע שראינו את ההתנהלות, אנחנו לא רוצים להגיע למה שהיה אלא רוצים באמת להגיע למצב שאנחנו נגיד למשקיעים, חבר'ה, מה שהיה בעבר, כל ההתברברות, לא עוד, אנחנו ברגע שחותמים משהו עושים, כי בלי זיגזוגים. אני נתחיל מזה שאני חושב שמי שאישר את ההסכם הזה הייתה רשות החשמל, ברשות רועי פרקש, לטוב ולרע. דרך אגב, אני לא מאלה שרוצים לבקר את ההסכם הזה. אני אגיד עליו דבר אחד, אני פשוט הייתי בסוד העניינים בזמן שדיברו עליו. ואני זוכר שחברת החשמל באה וציירה כל, דרך אגב, המגמות שיראו בעולם, וזה קצת מלמד אותנו על הצניעות שאנחנו צריכים אפרופו לתפים. שאול, הנחות העבודה שלנו היו שתהיה תחרות, לא שיהיה מונופול, ובשנת 2014, לא, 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 אני רוצה להגיד... הבהרת את זה, הבהרת את זה יפה מאוד. אני מצטערת, שאול לא יכול לשבת כאן כמו אורח, כשהוא היה נוכח מאוד דומיננטי בתהליכים בשנת 2012, שנייה אחת. שאול, תחזור על זה שהייתה הנחת עבודה אחרת. הוא אגב לא רוצה לשנות את ההחלטה. לא, אבל העמדה הממשלתית הייתה לאשר מתוך הנחה שתהיה תחרות במשק הגז, וזה בדיוק מה שנקרא הרמה להנחתה. ברגע שרשות חשמל והממשלה מבינה שהתחזית הזאת מתבדת, רשות החשמל, לא שנייה, ברגע שהתחזית הזו התבדתה, רשות חשמל פסלה הסכמים נוספים ב-2014, ואמרה לממשלה, טפלו בבעיה. אוקיי, אז זה העניין. שאול, בקצרה, כן. אני בכל זאת אנסה להשלים. אני לא חושב, מה שאנחנו צריכים ללמוד זה על קצת צניעות. אני שוב אומר, אנחנו ישבנו לפני 3 או 4 שנים, כשהמחיר ספוט ל-LNG באירופה לדעתי היה 14-15 דולר, במזרח היה 17-19 דולר, אלה היו מחירים. אפשר לבדוק אותי, לחזור לטבלאות. מחירים אחורה, דרך אגב, מי שעושה את התחזיות שומר. הוא אף פעם לא שומר את התחזיות קדימה, אבל תחזיות קדימה אז דיברו על נפט שמתקרב ל-200 דולר. שאול, אנחנו רוצים לראות את למידת הלקחים. מילה, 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 מיקי, אני חושב שלדבר על הסכם, ועל סוגי ההצמדה בתוך הסכם, 3 שנים מתוך 15 אחרי שהוא קיים, ומזה להפיק לקחים, כי הייתה ירידה דרסטית במחיר, ועל זה אין שאלה. אוקיי. זה קצת, אני אגיד זה בעדינות, זה לא מקצועי כך. ויחד עם זאת, אין ספק שלמרות כל מה שנאמר פה, זה לא ההסכם לכל השוק. זה ההסכם של חברת חשמל, דרך אגב, יש בו כל מיני אופציות פתיחה, לא ניכנס לזה, אבל כל שאר השוק שמדבר עליו דרור וגם אני, שאמור להיכנס פנימה, בכלל לא מתייחס ולא מתכתב עם ההצמדות. שאול, ברשותך, הנקודה החשובה שאני מזהה פה בדיון הזה, מה שמטריד אותנו, את הציבור, זה באמת מה למדנו לקח ממה שקרה, כי מה שקרה באמת הרחיק פה חברות שאמרו, אנחנו לא מתעסקים עם החבר'ה האלה. אבל איך יבואו חברות אם לא נותנים להם בכלל להיכנס? שנייה. אז איתן, רגע, רגע, רגע. שאול, כן, בבקשה. אני חושב שאנחנו היום בתהליך של שיקום שהתחיל... התיאוריה של הלימודים מבוא לכלכלה. אתה לא יכול לדבר על תחרות שאתה לא מאפשר אותה בעצם. אתה עושה בכאילו. חבר הכנסת כבל, אבל למיטב זיכרוני שרוטסייד בא להיכנס לישראל, אבישי ברוורמן, יושב ראש ועדת הכלכלה מהמפלגה שלך, וחברת הכנסת יחימוביץ צעקו, גוואלד, איך חברה זרה באה להיכנס לישראל לקחת את משאבי הטבע. אז אי אפשר פעם אחת להגיד, תביאו תחרות, ופעם שנייה שהיא באה להגיד להם, אל תבואו. זה לא עובד. אוקיי. אדוני, אבל אתה בסוף מייצג עמדה... חברים, ממש משפט... חברים, עכשיו אנחנו בסוף... ממש משפט אחד, כל אחד. משפט אחד וסוף. שאול, משפט אחד בלבד. בסופו של דבר, המתווה סיים סאגה מאוד ארוכה,
ויש הרבה לקחים שאפשר להפיק ממנה. מה שצריך להסתכל על זה קדימה. בקדימה אנחנו מדברים על הגברה מאוד גדולה של השימוש בגז טבעי במשק הישראלי, פתיחת המים כדי לאפשר עוד מתחרים ועוד גז, וייצוא גז לאירופה. אז אנחנו קיבלנו את האיתות, אין מה לעשות, אלה כללי המשחק, צריך לעמוד בהם. תודה רבה לכם, עורך הדין דרור שטרום, אורית פרקש כהן, חבר הכנסת איתן כבל, שאול מרידור, יוסי אבו. נקווה שהוספנו משהו לידע הציבורי. אני הבטחתי להגיד למנכ״ל שהוא תותח.